הגענו למשרדי המרכז לניטור אוויר במשרד להגנת הסביבה בכדי לפגוש את דוקטור לבנה קורדובה ויז'ונר ולשמוע ממקור ראשון את חוות דעתה המקצועית לגבי הניטור שבוצע בחודשים האחרונים בחריש וממצאיו. במהלך חודש מרץ נערך סיור בעיר חריש עם השר להגנת הסביבה לבקשת ראש מועצת חריש. במסגרת הביקור הזה עלה נושא המפחמות, והמשרד החליט להציב ניידת שתנטר את איכות האוויר מהמפחמות ואת איכות האוויר הכללית בעיר. הניידת הוצבה בפאתי חריש, וזאת מאחר שחריש נמצאת כרגע בתנופת בנייה, והעיר אפופה אבק כתוצאה מהבנייה. הניידת מנטרת גזים כדוגמת תחמוצות חנקן, גופרית דו-חמצנית ואוזון, וחלקיקים נשימים עדינים, חלקיקי PM2.5, שהם החלקיקים המסוכנים ביותר לבריאות. בעבר ערכנו מדידות ביישובים הסמוכים. הוצבה ניידת בשנת 2009 במצפה אילן, שסמוך אליה היה שורה ארוכה של מפחמות, וראינו שם ריכוזים גבוהים יותר של חלקיקי PM2.5. הדוח הזה גם הוצג בבג"ץ מול בעלי המפחמות, ושם אנחנו מדדנו ריכוזים גבוהים יותר של חלקיקים נשימים עדינים, מאשר נמדדו במקרה הזה בחריש. אז בתום תקופת ניטור רצופה של חודשיים, מה גיליתם? במצב הנוכחי אנחנו מדדנו את הריכוזים של החלקיקים הנשימים העדינים, שהם נחשבים לחלקיקים המסוכנים ביותר לבריאות האדם, ולפי הממצאים שלנו, הריכוזים האלה אינם מסוכנים לבריאות האדם. אנשים, חלקם גם בחריש, מתלוננים מדי פעם על ריחות לא נעימים באוויר. איך מסבירים את זה? בשעות היום הרוח היא בעיקר מהסקטור המערבי, מכיוון הים. בשעות הערב הרוחות הן רוחות חלשות יותר, רוחות שבאות מהסקטור המזרחי. צריך לציין כי באזור הזה יש לנו גם גלישה של הרוח, רוחות הר עמק, והרוחות גולשות בגבעות, ואז הן מסיעות לאזור שלנו את הריחות האלה מהמפחמות. כיצד מתמודדים עם מפגע המפחמות, ואיך ניתן לייצר פחמים בלי לזהם את הסביבה? ניתן לקיים את התעשייה הזאת במתקנים מסודרים, סגורים, כפי שקיים במדינות אחרות. במצרים יש מפחמות תעשייתיות שעומדות בתקנים, שיש להם אמצעים להפחתת פליטות, ורק בדרך תעשייתית ניתן לקיים את תעשיית המפחמות האלה, תעשיית הפחמים. בשיטה הזאת כאן יש לנו בעירה לא מושלמת, זאת תעשייה פיראטית, תעשייה שנפגעים ממנה לא רק היהודים, בעיקר נפגעים ממנה גם המגזר הערבי, כי מי שעובד בכל המפחמות האלה הם בעיקר נערים או עובדים צעירים שחשופים לסיכונים בריאותיים קשים. לסיכום, איך היית מגדירה את איכות האוויר בחריש באופן כללי? חריש היא אזור כפרי, הריכוזים בה אופייניים לאזורים כפריים אחרים בארץ. אם נשווה לדוגמה את תחמוצות חנקן לאזורים עירוניים, אנחנו נראה שהריכוזים נמוכים מאוד. ריכוזי החלקיקים, מלבד יום אחד שבו הייתה סופת אבק, הריכוזים דומים מאוד למה שנמדד בתחנת הניטור בחפציבה, באזור חדרה, וריכוזים שנחשבים כזיהום אוויר נמוך.